פשוט, מכני. מקור האנרגיה להפעלת הכבל היא עוצמת ההתנגשות עצמה. דורון, תסתכל עליי. דורון. ההגה בורח מפני הנהג, כפי שראינו, ובאותה שנייה ממש מתרפקת עליו גם חגורת הבטיחות. ועוד שכלול, כרית אוויר מתנפחת פורצת מן ההגה ומלמדת גם היא על הנהג. הרי לכם שתי ציפורים בטיחותיות במכה חזיתית אחת. נקווה שהחידוש הזה יבוא בקרוב ארצה. כאן ביותר אותה, אנחנו מזכירים שמחר של 9 בבוקר, על הנושאים שנדונו כאן הערב, עם גבי ינון ועם מומחים, ועוד נזכיר גם תקויה במיוחד. ושמלום לך, שנוכל להתרגש. ערב טוב. דורון? אני יכולתי בקראת תחושה דולרי? אבל זה... לא. הנה הוא סקטן. במבי! איפה הוא שקטן? הייתי רוצה למה התחלתי התפוצצה. תגיד, אתה נורמלי? זה הגיצה. לא, אבא תצלם. איך מצלמים? פנה היום ליועץ המשפטי לממשלה שיבדוק בהקדם את התלונות שהוגשו על קשרה של השר ויצמן עם גורמים הקשורים באש"ף. בפרשת זו ועדת החוץ והביטחון תבדוק בימים האחרונים לא נגרם נזק ביטחוני בשל פרסומים של חומר מודיעיני. לפי חברי כנסת שהצטרפו ליוזמת החקיקה של חבר הכנסת אלי צבן להחיל את חוק החסינות של סתר. השר עזר ויצמן יצא היום למוסקבה יורח האקדמיה למדעים של ברית המועצות. בבית המשפט הצבאי בעזה החל היום משפטו של השייח אחמד יאסין, ראש תנועת חמאס ברצועה. מה אתה רוצה? אני אומרת לך תתקדם, אז אתה בכוונה אולם ראש הממשלה שמיר אמר הערב אצל הליכוד, מותר לעשות דברים מאשר לדרבן שברים זה יום עצוב. אנחנו השבוע, לפי דעתי, נמצאים במצב הגענו לגבהים. אנחנו נסקנו צר לי שראש הממשלה לא מימש את מה שהיה צריך לממש ביחסינו אל עזר ויצמן. כולם באו ואמרו עד כמה ראש הממשלה למה היו נחושים ביום המבוכה הבא? הפעם הוא מואשם בעבירות חמורות ביותר. גיליון האישום כולל 15 סעיפים. בין היתר, הקמתן של תנועת חמאס ותנועת הג'יהאד האסלאמי. יאסין מואשם במתן ההוראה לרצח החיילים אבי ססקוטה ואילן סעדון. באולם נכחו בני משפחותיהם של שני החיילים הללו. לבני משפחת סעדון היו תלוניות נגד עיתונאים שהצמידו לשמו של יקירם את המילים זיכרונו לברכה. שכן בעיניהם בנם אילן סעדון הוא בחזקת נעדר כל עוד לא נמצאה גופתו. נכחו גם בני משפחתו של השייח יאסין שסיפרו לעיתונאים שלראש החמאס טלוויזיה בתאו בכלא וכי הוא מקבל ספרים ועיתונים. תצאו. על השייח יאסין מגינים 7 עורכי דין בהם אחד מן הצד. בישיבת הפתיחה היום כפר סניגורו של יאסין בסמכותו של בית המשפט הצבאי לשפוט את נפשו ואף ביקש שאחד הצדדים לפסול את עצמו בטענה שיש לו דעה קדומה נגד הנאשם. אף בית המשפט דחה שתי דרישות אלה והחל בקריאת כתב האישום, אך בשל טענות טכניות נדחה ההמשך.
במשפט נכח נציג של הצו האדום שבא לעקוב מקרוב אחר מה שנחשב כבר עתה למשפט החשוב ביותר נגד אישיות פלסטינית בשטחים. יאללה, עכשיו בואו נעשה את תשדיר שירות לכלל יוצאים גם היום, לתקשורת. בפתיחת משפטו, יאללה, אני מזכירה. שפלסטין היא אסלאם מן הנהר לים. לופר, אני מזכירה. למה? אז מה אם אני הייתי עומד מאחוריך אירועים? بتقول تحرير فلسطين عربية وإسلامية من نهر البحر مظبوط؟ هذا الكلام عقيدة يعني عقيدة والعقيدة لا تتجاوز يعني هذا نص القرآن سبحانه الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله والطريق إلى ذلك الجهاد. إذا وجد سبيل بطريق صلاة هذا شيء جيد وإذا فقدت الوسائل أنت تطلب حقك من السلام ثم لا تصل إليه فماذا עכשיו تفعل؟ אנחנו עושים תשדיר שירות לכלל יוצאים לתקשורת, אוקיי? אתה צריך לשבת פה. אתם רוצים לראות עכשיו קטע? כן. יעלה צפונה ואנחנו נהיה בסך הכל באפיק מהשקע הזה, כך שהעוצמה של כל המערכת תחדש למחר. נראה את הדברים בפרוטרוט על המפה הצפויה למחר. מחר אנחנו מצפים לרוחות של בסביבות 40 עד 50 קמ"ש מכיוון מערבי באזורנו, כשהים יעלה בעקבות בין 2 עד 3 מטר. אזור באר שבע, אזור הנגב הצפוני, עשוי לקבל כמויות קטנות של גשם. דרומה מזה אני לא סבור שיהיה גשם. הרוח באילת תהיה בסביבות 40 קמ"ש וזאת רוח קצת חזקה מהרגיל, העומד בגביר יהיה נאה שם. נעבור ונראה את הטמפרטורות החזויות להלילה ומחר. כן, בצפון, ברמת הגולן, 15-13 מעלות עם גשם, הרי גליל 4 עד 11 מעלות, גם גשם, באזור הכנרת 8 עד 17 גשם, ובעמקי הצפון 7 עד 16 מעלות שוב גשם. גם באזור המרכז יהיה גשום, בשכם אנחנו מצפים ב7 עד 13 מעלות, במישור החוף 10 עד 17, באזור התפילה 8 עד 16, בירושלים ויהודה 5 עד 12 מעלות. ומה בדרום? באזור ים המלח 7 עד 18 מעלות, בנגב 6 עד 17 מעלות, באילת וערבה 10 עד 20 מעלות. זהו, כן מחר כן ימשיכו להיות גשמים, קצת בעוצמה ונהגים לחץ, אנא סעו בזהירות. אבל ככה זה מיד לכם. עד כאן, ערב טוב והמשך צוין מהנה. מה דפק פה נאווה? מה? מה דפק? שבר את זה? תחזית מזג האוויר משודרת במימון חברת תלמה, יצרנית מרק מוקרם. מרק קטיפתי נמס עם גלוטונים במבחר טעמים. איש המסוף, סרט הקולנוע שנשדר הערב עם ג'ורג' סיגל, הוא מותחן עתידני המספר על טיפול אפשרי באדם הסובל מהתקפי פיתה של אלימות. את הסרט ביים מייקל הודג'ס. במועדון הג'אז לאחר חדשות הלילה התארחו זמר הג'אז ג'ו וויליאמס ותזמורתו. ובעוד דקות אחרות המשדר מוקד עם ראש הממשלה יצחק שמיר בשידור ישיר מלשכת ראש הממשלה. צפייה נעימה לכם. טוב, עכשיו תראה לי איך מצלמים, אני צריך. רגע. עכשיו בואי נצלם את יצירות האומנות של הבית שלנו. אין מאבק בלתי פוסק לפגוע מוחים. הוא מבין, הוא יודע, אבל קצר בלתי מפוענח מקשה על המוח לשלוט בפעולות המוטוריות. זה הגורל שנועד ל3 מכל 1,000 תינוקות הנולדים בארץ. אין מומחה היודע למה ואיך למנוע או לרפא. אלו הם יצירות מימי הצאר ניקולאי השלישי, שעוד לא נולד. עזור לנו לעזור להם. למעלה יש לנו נוד מים ערבי, לא תוקע נודים. פה יש לנו צלחת מדודה מערה, רוזנטל אורגינל. תנמיכו את הטלוויזיה קצת, במטושה. תנמיכו את הטלוויזיה. האם אתה יודע מה מתרחש מאחוריך? ועכשיו? אבל למה ארז? בחור,
גשם, ערפל, רשות לקויה, יש להגיד ממשיכים בסיור, יש לנו פה יצירת אומנות מבצלאל. ולמעלה יש לנו את גשר הריאלטו המפורסם מוונציה, צלחת אורגינל ישר מבית המכירות של סוטבי. ופה יש לנו מפריז, ישר מפריז, צלחת אורגינל. ובהמשך יש לנו פה קריסטל, קריסטל אורגינל. ועכשיו מה יש לנו פה? יש לנו גובלן, ויש לנו שעון שכרגע הוא עומד, ויש לנו פה זכוכיות למיניהם וצלחת, ופה מיני זכיות חדה. ועל הספה עומדת זכיית חמדה, שובבה. קשה לעקוב אחריו ברוב מהירות. ספידי גונזלס. בוא תצלם עדות עליהם. יש, אני בתוך מוקד. אני יכול לשחק בסדר. וזה אבי המשפחה. לא, אני רוצה גם לראות אותי שבסוף. אתה לא הרחת. אתה בא לסרט? מה יהיה סופו? כמה כסף יש לך? לי כשגילית, מה יש פה? מה זה לך? נאווה, תדליק את האור בכל זאת שם. איפה לא היה פה חיסון? סליחה לעידו, מה יש אוי, הוא לך? חייב שיסגור את המגירה. מה יש לך סולאריים? חצי המזל. כמה פילים עידו? את הצעד הזה. אנחנו נגיד עידו לשקל. בנפילת הממשלה לפני שאמרתי, אין היה חוקי. הנה באו מגיעים מישהו הצעה שבהחלט יש לה תקנות ואני יכול לקבל את התקנות שלי. אומנם לא. אבל זה דבר רציני. חמור מאוד. לא קרה כדבר הזה. בואי עצור ובוא נראה בקסט הביגו בקסט הביג כן תמם כן תמם כל חילוקי הדעות, עם כל התסבוכת, מי צדק, מי לא צדק. כן שיקו תסבוכת שאיש איננו מוצא בה את ידה ורגליו. כאן הדברים ברורים כשמש. מישהו רצה לכפות עלינו מדיניות שאנחנו מתנגדים לה, ואנחנו ויתרנו. הפסקנו את זה, ויחד עם זה, הסיכון ממנו חשש לא יתקיים. יש בזה משהו חיובי ביותר. אתה יודע... דודו בבקשה, לא, למה? יותר מזה, אם אני לפני 10 דקות סידרתי כדי שנוכל לצלם, ועכשיו ככה... ארז, לא תגיד שם. אבא נתאם את כל התמונות, נו? רגע. אני אגיד לך, בסדר? תודה נכנס? לא. שער טיטוס. לא הראיתי את הנייר. כנסייה סן פרנסיסקו. פרנסיסקו. ג'רפן. לא, ג'רפן. אבא די. לא כתוב. אני חייב שוב לומר. כיכר נבונה. מצוינים. ונתיבים מכל סמל. כיכר נבונה. אבל אני אומר לך באחריות אדוני ראש הממשלה, כיכר נבונה. לא מעט אנשים שאומרים שנעשה שימוש איפה דרדסי? כן, דרדסי. כיכר כיכר נורא. המעיין. אין גבול ברור.
בין השימוש לצרכים... המעיין! תראה, אנשי השירותים... רגע. כיכר הרפובליקה. השימוש בחומר הזה זה לא נגד. עכשיו יש לנו עוד. בואו נפתח את ספר. אל תגיד לי, אל תדבר בשם אנשים אנונימיים. אני רואה לפניי אנשים חיים, שהם מנהלים, הם עובדים, הם פועלים. אל דאגה, הם תמשיכו לעבוד ולפעול ולהביא תוצאה. מה שאמר הערב האלוף מאיר עמית, ראש אמ"ן, ראש המוסד לשעבר? מה הוא אמר? רגע, עכשיו אני רוצה רגע דורונוס. דורוני. עשינו הפסקה קצרה. זהו. זה צרכים פוליטיים, אני כופר בזה. רגע. השימוש במקרה זה זה לצורך מדיני ממדרגה ראשונה. זה לא צורך שמדברים על צורך פוליטי, שמדובר על צורך פוליטי, מדובר על צרכים מפלגתיים. כאן נגרם נזק חמור לישראל. אם ממשלת ישראל מחליטה שתי ממשלות לישראל, בקווי היסוד שלהם, זאת שהוקמה ב-84 וזאת שהוקמה ב-88. שתי הממשלות החליטו לא לנהל משא ומתן עם אש"ף, להתנגד להקמת מדינה פלסטינית, להימנע מכל שינוי בריבונות, בהחלת הריבונות הישראלית בשטחי יהודה ושומרון ועזה. שתי ממשלות. ופה הייתה סכנה של מישהו על ידי הפרת. ספרנו השני. רגע. הפסקה קצרה. ספרנו רדואי. הנה דוד. דוד. זה קיבל את שלום המלך. מה קרה? הצעה! מה איתה? אפיוקוס. מה זה שמענו? זה שיגיד העורך הדין. זה שעושה פיפי. זה האיש השטיקר. שנייה. הפסקה טיפה. במערכת המשפטית, זה סיפור אחר, זה נושא אחר, אני אינני חושב לדבר. ולך כראש ממשלה אין סבירת הנושא הזה של חוק סדר ומשפט שוויון. אני לא סופר ולא סופר, זה לא חבותי לכפות את החוק או לאכוף את החוק על כל האזרחים. נכון. בישראל אני עושה את חובתי. קודם כל פעלתי במסגרת הממשלה, אני שמח שעשיתי זאת, כאב לי שהייתי חייב לעשות. כן, אני רואה. אבל משעשיתי, אל תגיד כזה רואה. אני השגתי את מטרתי, ויחד עם זאת, התוצאה המכאיבה שהייתה יכולה להיגרם. תראה, תן לראות מה עושה אח שלך. הפסקה קצרה. דורני. ישראל טוב ברור, זה לא יקרה. יותר מאשר מסכים. כן, אלינו. לא אבל שיראו. אני רואים. יש דם. זה כן, רואים. אוי, תראה מה יש לנו פה, הנה אוס. במבי. רגע. לא, רגע. במבי. הפסקה קצרה. אבא. רגע, תגיד לבמבי. במבי לי. שאלה, זה מפריע לך אם אני שומע. רגע. בסדר. אולי חלקם רואים, חלקם לא. זה כבר פעם? לא, אבא. דורון, אני מבקש לו. רגע, אני אסדר. אבא. אני מציג את לא מטרותיי. צריך. אני יודע את ההשפעות, אין כל השפעה. רגע. במקרה ההוא לא, ארז, אני רוצה רגע לצלם את דורוני. נוחתי בי. דורון, אבל תכף מתחיל הסרט, אז אני רוצה לראות. קדימה, נו. אז תזדרז עם התמונות אתה, תזדרז. יותר מהר. אני אצלם אותך. כן. וזה היה חשוב. כן. השגתי את מטרתי, הפסקתי את לכל הסעיפים של פעולה מדינית בניגוד למדיניות הממשלה, ויחד עם זה... יופי. זה בבסיה. יופי, מאמין.
אני חושבת יופי. עכשיו רגע. יאללה, זאת? תפריט את זה. יאללה, נו. אני חייבת מפריט. אני חושבת את זה בווידאו. אני חייבת להתחיל לסרט. רק שנייה. זה בבית. אני חייבת להתחיל לסרט. יאללה. בואו. שים את זה. נו, עזוב. כל הזמן עם זה. עכשיו רגע, אני רוצה רגע את החדר שלכם לצלם. בואו. נו, הפוך מה נראה דאבה. די ארז, מה ככה? כן. למה ארז ככה? להשתולל. האותן רבות שיכלו להיות קשות מאוד, לא יתקיימו. ובכן, על מה אתם מצטערים? למה אתם עצובים? אתה אומרת, Idioten! Ja, aber da bin ich. Aber das ist ja der Musiker. Aber. Da kann ich. דורון, תשים את המקלות רגע. נו. אני מבקש להפסיק לקפוץ ככה, דורון. אבל da bin ich. Eddie. רגע. A red cafe. Ja, dat gaat niet zo. Kom